איך אני מתרגש? בכל שנה, כשהבוגרים מסיימים ומתגייסים לצבא, אני מתרגש מחדש. הם כמו הילדים שלי. למעשה, אני יודע עליהם יותר ממה שההורים שלהם יודעים עליהם. מה הם רוצים להיות כשיהיו גדולים? מי נהנה מהשיעורים? מי האהבה הראשונה שלהם? מי משקיע בלימודים? ומי אף פעם לא מכין שיעורים? נכון, לא קל להיות ספסל. בוכים עליך, מקשקשים עליך, ואפילו יש ספסל אחד ששברו. אבל עכשיו מתחילים הכל מחדש. זה המחזור הראשון, מחזור א'. גם הם יודעים שהם תמיד יכולים לשבת כאן ולהירגע מהלחץ של הלימודים, ההורים, המורים והחברים. כי ספסלים לא מספרים. תקשיבי לי רגע, אני רוצה להגיד לך שאני מצטער מה שקרה בהפסקה. אין כלום ביני לבינה. אנחנו כולה ידידים. אני עושה אותי להכין את השיעורים בספרות. את יודעת שאני אוהב רק אותך. אתה תמיד אומר שזה לא כמו שזה נראה, שזה לא בכוונה, שזה לא אני, זה אתה. אני צריכה מישהו שתמיד יהיה לידי, שלא ידבר איתי רק שצריך עזרה בשיעורים. שיגיד לי כמה שהוא מאהב בי, כמה שאני חכמה ויפה. נו! את חכמה? את יפה? אני אוהב אותך. גם אני אוהבת אותך. טוב, נראה לך לשיעור ספרות. אגב, ספרות, לא סיימתי את השיעורים על... אל תדאג, בשביל מה אני חברה שלך? ביי. ביי. איפה היית? חפשתי אותך בכל מקום. לפעמים אני חושבת שיש לך מישהי אחרת. מישהי אחרת? חוץ ממך? נו באמת. כך, זה בשבילך. מכתב אהבה? בשבילי? לא היית צריכה, אני כבר לא עומד בקצב. זה השירות במתמטיקה. אבל אם כבר מדברים על מכתבי אהבה, לא יזיק לך להיות קצת רומנטי ולרשום גם לי מכתבים. כשאוהבים לא צריכים מכתבים. אני שונאת שהוא מאחר. קבע להיפגש בדיוק אחרי השיעור באנגלית, והוא כרגיל מאחר. I love you. בדיוק בגלל זה אתה מגיע אליי היום בערב. להתכונן למבחן באנגלית. קבענו. love you. אוהב שאת מדברת אנגלית. טוב, אז בואו נראה. השיעור בספרות יש. העבודה במתמטיקה כבר מזמן מוכנה, והאנגלית, פרפקט. בשתי מילים, נצלן ועצלן. מה זה? מי זה? כן, זה אני, הספסל. מכיתה י' אני עוקב אחריך, ולא קרה פעם אחת שהכנת עבודה לבד, או שחס וחלילה התאמצת ללמוד למבחן. תמיד הבנות הן אלו שעוזרות לך, ולא רק עוזרות, אלא מכינות לך את כל השיעורים. אני אומר לך, הפעם זה ייגמר אחרת. ספסל מדבר, אני בטח חולם. בקשר לעבודה, בקשר לבגרות, חומר באנגלית? היי, בנות? מאוד מצטער על מה שקרה, אין כלום ביני לבינה. אני? מה פתאום? לא צריך מכתבי אהבה כשאוהבים. I love you, אוהב שאת מדברת אנגלית. פנים.